אני עפיפה. אנא אוסאמה. אנחנו חלק מיוזמי קבוצת עבלים בלב. احنا جزء من مبادرين مجموعه عبلين في القلب. עבלים בלב זו קבוצת מתנדבים. אנחנו 6 אנשים. יש לנו אותו חזון לראות את עבלין יפה, מפותחת. אנחנו גם מארחים סופרים, אנחנו מארחים הרבה תיאטרונים, הרבה להקות מוסיקה. הפרויקט האחרון ממש זה הספריות. זו ספריית רחוב, ומה שמעניין שמי שתרם את הספריות האלה הם אנשים שאהבו מאוד את הרעיון ואמרו אנחנו רוצים לתרום, מה אנחנו צריכים לעשות. כשאתה רוצה שמשהו יצליח, אני מאמינה בזה שזה צריך לצאת מהאנשים עצמם. כשזה יוצא מהאנשים, הם מרגישים יותר שייכות לזה. גם זה תרומה ממישהו, כאילו זה נגר שביקשנו ממנו והוא לא רצה כסף על זה. אני מאוד קשורה ליישוב הזה, מאוד קשורה לאנשים, ואני לא אדם שעוזב, אני אדם שמתמודד. אתה חייב להיות חלק כדי לאהוב את המקום שאתה חי בו. כן. אין. אם אתה לא מרגיש אתה חלק מזה, אז אתה אף פעם לא תאהב את היישוב שלך, אף פעם לא תאהב את הסביבה שלך, את המולדת שלך. אבל כשאתה מרגיש חלק, אז זה בעצם מה שגורם לך לקום כל בוקר ולהמשיך למרות כל מה שקורה מסביב. הציור הזה זה ציור במסר של סובלנות, של קבלת האחר. יש פה מסר דתי. על החזה שלי יש את הקוראן. בלב שלי אני נוצרי. האם זה מכעיס אותך? זו אחותי, הנה. אני קוראת לו ככה, ג'דארי יחיי. קיר חי, כי זה קיר שאתה יכול לבוא ופשוט לנגן אותו. זה קיר שאפשר להשתמש בו לעשות קשרים בין אנשים. נעם ללכתילף, לא לתחלוף. זה כאילו בעברית כן לשונות, לא לנכשלות. אין לנו פרויקט כזה, פרויקט חלומי, כי אנחנו מאמינים שכל דבר שאנחנו רוצים, אנחנו יכולים להגשים בסוף. מה שמרגש זה שכולנו יכולנו לעבוד ביחד, ובסוף להוציא משהו מאוד גדול בשביל אנשים. כל פעם שאתה מפרסם משהו חיובי, ואנשים אפילו מארצות הברית עונים לך ושולחים לך, וואו, עשיתם לי את היום, אז בעצם אתה הגעת לא רק מחוץ ליישוב, אתה הגעת לכל העולם. הכי הכי מרגש אותי זה כשאני שומעת ילדים אומרים אחרי סדנאות שעשינו להם למה יש ימי עבלים בלב פעם בשנה. זהו. זה מאוד מרגש אותנו. כן.